בסבלנות, ואתה גם מרוקאי, זה בעיה, מרוקאי, סבלנות, זה בעיה. מרוקאי וסבלנות, זה... זה כמו אבריך בלי קפה. כמו בנט, אומר אמת. אתם יודעים איך קוראים לסופה, שהייתה צריכה להגיע? סופת בנט, כי היא לא באה בסוף. ועכשיו אמסלם אגיד את זה בכנסת. סופרמן שגיע מפינוקיו. עכשיו בנט יגיד את זה עליו. טוב, בקיצור. עוד מעט יעשו לנו כתבה רק על הבדיחות שאנחנו הפקנו כאן לכנסת, כן? רק כשכתב לי על החרדים, אז אבישי יחרום לו. כתוב על איך? בן חיים. הרב עובדיה היה איש יקר מאוד. הוא עוד הלך לנשיא צרפת ג'אק שיראק. הוא דיבר איתו והוא הלך אליו. אז ככה הוא מדבר בדיוק.